אוקיי. היום אני אראה לכם איך עושים שחקן במייפל סטורי ממש חזק. אוקיי, עכשיו תסתכלו. דבר ראשון נכנסים לעולם. אתם לוחצים על Create Character. אוקיי. ואז אתם בוחרים מקצוע. יש לכם הרבה מאוד מקצועות. אבל אנחנו ממליצים במיוחד על השד. אנחנו ממליצים במיוחד על שד. שזה זה. אבל לא שד של הגנה, שד של התקפה. שד כזה, שחור. עכשיו נראה לכם איך עושים שד שחור ואיך עושים שד לבן. אוקיי. אתם לוחצים על זה ואז על אוקיי. ואז הוא אומר לכם, אתם בוחרים שם. את זה אנחנו לא נראה לכם. אוקיי, הוא בחר שם. בחרתי שם. אחר כך אני בוחר אם הוא יהיה בן או בת. אני בן, אז אני בוחר בן. חשבתי את הבת. ואז אתם בוחרים איזה איפור. אני הכי אוהב את זה. היי, מעדיקנצ'וק. אוקיי. והנה, יש לכם שחקן חדש. עכשיו אתם צריכים לעשות את ה-PIC. PIC זה הסיסמה שיהיה לכם לכל השחקנים. אוקיי, אבל אנחנו לא נראה לכם את ה-PIC שלנו, אז אנחנו שנייה עוצרים. בינתיים תראו את הרצפה. אוקיי, הנה. הוא סיים. רגע, אני צריך לשחק. זה בינתיים ייקח 5 דקות עד שנעשה את ההוראות. בהתחלה יש את כל ההסברים. פשוט תלחצו על Enter בשביל לעשות את זה יותר קל. ואז אתם צריכים לבחור או לבן או שחור. אנחנו ממליצים על שחור. אוקיי, עכשיו גם נראה לכם מה למקסס. למקסס זה מנות. דבר ראשון שאתם עושים, תלחצו על זה ותעשו אוקיי. אחר כך הוא ילחץ X. אחר כך לוחצים X ועל זה. תמיד תלחצו על זה ואז על אוקיי. עכשיו הוא ילחץ עוד פעם X. עכשיו לוחצים על הנורה. עכשיו אומרים לכם לדבר איתה. מי שיודע אנגלית זה פשוט הרבה יותר קל. ואז אתם אמורים לעלות עוד מעט רמה. ואז לוחצים Accept. עכשיו זה מנחה אתכם איך לעשות ולאן ללכת. אתם צריכים עכשיו להשתגר פה. בשביל להשתגר לוחצים למעלה. אתם יכולים גם לעוף ולעשות את זה. אבל אתם צריכים לדבר עם זה שיש לו ספר מעל הראש. תמיד אתם צריכים לדבר עם זה שיש לו ספר מעל הראש. עכשיו אנחנו צריכים לעשות כמה משימות להתחלה. אומרים לכם ללחוץ, תסתכל לי, אומרים לכם ללחוץ על זה, למעלה. ואז אתם הולכים לכאן ואז למעלה, ואז על לוחצים על הראשון. ואז אתם מסתכלים, ואתם רואים שיש לכם משימה להרוג כאלה. תלחץ על ה... אוקיי. רגע. תן את המחשב. רגע, אבל... תתקרב קצת אבל. לא לחצת פאוז, יא טמבל. אוקיי. מה תרציני אתה עושה לי את המסך? אוקיי. כאשר אתם תוקפים, אתם עולים XP. זה ה-XP, זה החיים וזה האנרגיה. כרגע אתם תצטרכו להרוג רובוטים. 30 רובוטים. איך אני יודע? דרך כאן, תסתכלו. פה מופיע לכם מה אתם צריכים לעשות. ומופיע כמה רעים הרגתם. אתם תראו את זה יותר ברור במחשב. אבל מייפל סטורי אני מציע לכם להוריד. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם כמה קפיצות אפשר לעשות. אוקיי, קודם כל, יש את הקפיצה הזאתי. יש את זה. מי שלא יודע, באלט קופצים. אוקיי. תפסיקו להיעלם לי. עליתי רמה. עכשיו עליתם רמה. תראה להם, תקן. אני לוחץ תמיד
על איפה שמסמן לי. אני לוחץ כאן, קודם כל, ואני ממקסס. אוקיי. תמיד לעלות להתקפה. מה תורך? אוקיי, עשינו. עכשיו אנחנו נלך אליו. אוקיי, אנחנו מדברים איתו, בלה בלה בלה. אני נורמה. עוד מעט. כבר. תסתכל, אני אפילו לא לוחץ על העכבר. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים ללכת לעשות משימה שנייה. חכו שנייה. עכשיו צריך להרוג 40 רובוטים כאלה. שזה ייקח קצת זמן. אם אתם רוצים לדעת מה השם של הסרטון שלנו, זה גיא ודניאל באנגלית. בסדר? גיא ודניאל מייפל סטורי. אוקיי. עכשיו תראו משהו. עוד פעם, עליתם רמה. אחרי שאתם עולים רמה, תסתכלו, לוחצים. אוקיי. ואז כאן כשתגידו... לא כאן. למה? עכשיו כאן, בשיפט. דבר ראשון תמקססו את זה. ואז יישאר לכם עוד אחד, מקסס את זה. ואז תעלו לזה. את זה לוחצים ארוך. ושמים אותו בשיפט. ואז שמים אותו כאן בצד בשיפט. אוקיי, עכשיו כל פעם שתלחצו שיפט. עכשיו בואו נראה לכם מה זה עושה. קודם תראה לנו את המכה רגילה. זאת המכה רגילה עכשיו. אתם רואים, היא מורידה יותר. תראה להם עוד פעם. וזאת המכה שעכשיו הוספנו. תראה להם. זאת המכה שעכשיו הוספנו. מכה, אוקיי, תראה להם את המכה הרגילה. וזאת המכה רגילה. עשו דרקון. אתם תוכלו לראות את זה יותר ברור במחשב, אבל פשוט תורידו מייפל סטורי. אוקיי? עכשיו אני צריך ללכת לשם, אומרים לי. אבל קודם כל נעשה את המשימה שאומרו לנו. תראו, החטא מסתגר כאשר עושים את זה. אני מציע לכם, אל תשתמשו במתקפה הזאת, זה מוריד לכם חיים. והרבה אנרגיה. אופס. איזה טמבל אתה. תראו איך החץ משתגע כאשר עושים את הדרקון. תסתכלו. גמרת את המשימה? עוד לא, 5 רובוטים. 3 רובוטים, טמבל. 2. טיפסתי על החבל. היי רובוטים קטנים. אתה יודע שפה צריך לחפש על החבל, יש את המעקה הזאת שמעלה אותך. תראו, אני עף במקום. אתם יכולים גם לעשות את זה, גם את זה, גם את זה. אוקיי, חזרנו אליו. אבל יותר קשה ללמד על גיטרה אחת. וגם עדיין אין לי את הספר של הלימוד. שתוק! אוקיי,
זהו, זה כל הזה. אז חכו שנייה, אני ואז רוצה... ככה ממשיכים בקומה 3, קומה 4, כן. וככה הלאה. טוב, חכו שנייה, אני כבר חוזר. גיא, אוקיי. גמרנו להיום, מקווה שנהנתם. פעם הבאה שתצפו בנו, אני אתן לכם שחקן רמה 40. טוב, ביי.